רבותיי, אנחנו נמצאים בשבוע השני של המלחמה בעזה. אתמול דיברתי עם קצין בכיר מאוד בצבא, תלמיד שלי. לא אמר את השם, שלא יעצרו אותו על, קוראים לזה, סודות מדינה. הוא דיבר איתו, שאלתי אותו מה נשמע, שאלתי אותו כמה ישנת בלילה האחרון. הוא אמר לי, דבר ראשון שתדע שעיקר הלחימה זה בלילה. זה עיקר הלחימה. נלחמים בעיקר בלילה. זה הזמן. הוא אומר, אני רוצה לספר לך סיפור. הוא אומר לי, ברוך, אני מבקש ממך. הוא אומר, אתה רוצה לשמוע סיפור? אמרתי לו, בטח. בוא, אני רוצה לספר לך סיפור. נכנסתי למפקדה בשעת לילה. יש שם מסכים גדולים. יש למעלה, יש כל מיני... ואתה רואה מלמעלה את כל החיילים, וכל מה שנעשה, איך הוא מסתכל. אני רואה, נכנס לחדר של הפיקוד, שם יושבים כולם ומסתכלים ונותנים הוראות. 5, אני שומע, כך ימינה. ואני רואה את כל המפקדים ככה עם הרגע, ככה עם הראש. אמרתי, מה קרה? מה קרה? אמרו לי, בוא תראה מה אתה שואל, תראה מה קורה. אני רואה 3 רכבים בוערים באש. תסתכל על המסך, 3 רכבים, מזהה אותם שזה רכב שנקרא בשם נמר. אתם יודעים מה זה נמר? נמר זה טנק בלי צריח. טנק בלי צריח. שרוצים להביא חיילים בביטחה, בקרב מובילים את זה. היה שם כזה מין נמר בלי צריח. 3 כאלה בוערים. בכל כזה דבר יש 12 חיילים. רוצים להעביר אותם מהמקום, להכניס אותם למקום שיורים ויש טילי נ"ט, אז מעבירים אותם שם. יושבים המפקדים, רואים 3 נמרים שיצאו מאיזה מקום, כולם דולקים באש, קיבלו כולם טילי נ"ט אחד אחרי השני. 36 הרוגים, בטוח בתוך הנמרים האלה. והמפקדים יושבים ככה, אומר, אוי אוי אוי, מתחילת המלחמה לא היה 36 הרוגים, תראה מה זה, בערב אחד, פחד אלוקים! יושבים ככה 5-10 דקות, פתאום אחד החיילים, המפקדים, מתקשר למפקד שלו שם, אומר לו, אתה שומע? אומר כן. אומר, איפה אתם? הוא אומר, אנחנו, השרשרת של הנמר הראשון יצא מהמקום, לא יכולנו לנסוע, נתקענו, ידענו שאם ניתקע, יבואו טילי נ"ט, ויתחילו לירות עלינו. אם אנחנו לא עומדים, יראו, נתתי הוראה לפתוח דלת ולברוח. אז כל 12 הראשונים ברחו. הם ראו אותנו בורחים, הטנק אחרינו, אמר בואו נברח, הם בורחים. ברחנו גם אנחנו. ברחו גם הם, אחרי זה ברחו גם השלישי, כולם ברחו. המחבלים ראו, ירו וכולם נ"ט וכולם בערו.